איך להוביל את בית הספר ולהציב רף הישגים משמעותי, מבלי לשכוח בתוך כל העמולה את הדבר האמיתי. ואכן, בשנה האחרונה לתפקידו, זכינו בפרס המתייחס לאתגר ולהצלחה שבתעודות הבגרות המלאות, בה נחזו התלמידים בשמחה. האור שדרור השפיע על בית הספר ניכר בנועם הליכותיו, באופן שבו ראה עצמו מחויב לתלמידיו ולמוריו, במאור הפנים והנימוס בו קיבל כל אדם, בתחושה שהעביר לתלמידים כי לעולם לא יצעדו לבדם. האור שדרור השפיע על בית הספר ניכר בצניעותו. האיש לא מבקש דבר, רק לעסוק בשליחותו, נחבא אל הכלים, וזאת בלשון המעטה. אך בשקט שלו הוא רץ למרחקים ארוכים בלי האטה. וכעת, כשדרור יוצא לדרך חדשה, אני מבקשת לשלוח לו בשם כולנו מכאן ברכות ואיחולים לשפע הנאות, עיסוקים ועניין, שימצא בתוכו את החופש, את הדרור, לאן להביט ולמה לחתור, ויקח עמו את האור שעל בית הספר השפיע במהלך כל השנים. ואיך אומרים? תהיה דרכך סוגה בשושנים. וכדי שהשושנה תנעם לך ותפרח, נקדיש לך בכיף גם את פרח הלילך. היום אולי נדחת בו הלילה ולא נשאף לאור כוכב, אין לי ולך יש כל אשר נשאלה, מבלי מילים הלידה זאת כי נאהב. היום אולי נדחת קץ דרכנו ולא נזכור כי סוף לכל, זה המשעול שבו דוחות רגלינו בשני קצותיו הדשא לא ייבול. שותקים נאהב כי לי ולך, די בלי מילים של לאלה אשר אינם יודעים לומר אחרת, כמה יפה פורח עלילה. היום אולי נדחת הצוות, עם יד ביד באור נלך, כי רוח כפור וחשכה נושבת, רק במקום בו לא שמעו את שמך. שותקים נאהב כי לי ולך, די בלי מילים של אלה אשר אינם יודעים לומר אחרת, כמה יפה פורח עלילה, כמה יפה פורח עלילה, כמה יפה פורח עלילה. תודה רבה. את הלפיד השני נדליק לכבוד חברתנו רחל שתיל, אם בית בפנימייה מזה כ-15 שנים, אשר אימצה את החניכים אל ליבה כשתילים צעירים והפכה אותם לפרחים. אני מבקש להזמין את שרה פרלוב להצטרף אליי, וביחד אנו מבקשים לך, רחל היקרה, את הדברים הבאים. ערב טוב וחג שמח. רחל חברתי היקרה, אנחנו שמחים על האפשרות להאיר ברבים את האורות הרבים שבך גנוזים, ושליוו את דרכך כאם בית כאן בקנות. עבדנו ביחד שנים רבות, חלקנו כאבים ושמחות, דאגות ותקוות. ומתוך התובנות המשותפות שלנו מכל הדברים שבעולם, חשוב היה לי להשמיע הערב את קולם של החניכים, שפשוט אהבו אותך כאימא. אז הכינו ממחטות, הנה המכתב שהקדישו לך אוהבייך, ואנחנו פשוט מצטרפים לכל מילה. אימא אהובה שלנו, אנחנו זוכרים איך בכיתה ט' הגענו כמו גוזלים, לא ידענו לאן מי ומה, ואת היית שם עם חיוך, חיבוק
והמון אופטימיות ואהבה. אלו ליוו אותנו במשך 4 שנים, ואליהם כמובן הצטרפו עוד מיליוני מעלות ותכונות מדהימות. השמחה העילאית שמרגישים אותה רק כשאת בבית. זאת תופעה מיוחדת במינה. אנחנו זוכרים איך היינו שמים לך מוזיקה קלאסית בהשכמה, ואת היית מרחפת לנו בין החדרים שבבניין, לשמוע את קולך המחייך וברכות של יום כתום, יום ורוד ויום בקשת של צבעים. הפך לנו באמת את אותם הימים לכאלה. ברגעים הכי קשים תמיד היית עם אופטימיות והרמת אותנו מעלה מעלה. ליווית אותנו במשך 4 שנים. לא סתם אומרים שאמא יש רק אחת ואבא יש מלא, אל תעלבו, ולאמא אין תחליף. אמנם היו לנו אחלה מדריכים, אבל את אחת ויחידה. תמיד היית שם. דואגת שלא יחסר לנו כלום, עם ארוחות הלילה והמקרר המלא בכל טוב, שבאף קבוצה לא היה דבר כזה. ומכיתה ט' כשהתחלנו כבר כגוזלים, סיימנו כנשרים. והמשכנו לכיתה י' וי"א וגם לי"ב. ואת תמיד היית שם עם קינדרלך ושמות חיבה לכל אחד מאיתנו. אף פעם לא היינו סתם איגור או סתם אברהם. היינו איגורקה ואברמלה, שמות עם המון אהבה. וזו ההזדמנות שלנו לומר לך פשוט תודה ענקית. על החום והאהבה האינסופית. על כוח הרצון להוציא מאיתנו המון. על ששאפת בשבילנו ותמיד היית לצידנו. חיבקת כשכאב וכעסת כשצריך, צחקת, התרגשת, אהבת. ולא פחות חשוב, פשוט ידעת איך להדריך. בדרך הטובה תמיד הובלת אותנו עם אהבה שהערפת עלינו. ברגעים הקשים לא רק כעסת, אלא ניסית להבין מאיפה זה נובע. ואלו רק חלקיקי תודות שלך מגיע. אז בקצרה, תודה על כל רגע איתך. ועכשיו, אחרי כל כך הרבה שנים, הגיע הזמן שאת תעשי טוב כמו תמיד, אבל הפעם לעצמך, 3 סימני קריאה. אז מה אפשר לאחל לאישה שתמיד איתנו, שליוותה ומלווה אותנו תמיד, שבכל פעם שרק נרים צלצול או נתקתק, הילדים אומרים נתקתק, בדלת, תמיד החיוך הגדול הזה יהיה כמו פנינים על הפנים שלך. זאת צריכה להיות בהחלט ברכה ראויה. והאמת שלבן אדם כזה מדהים, קשה למצוא ברכה מתאימה. אז נותר לנו לאחל לך שאת הטוב הזה שזכינו לקבל ממך, תעניקי באמת גם לעצמך. שתמיד תשארי לנו בריאה, מאושרת עם חיוך, הרצון ללמוד עוד ועוד ולהמשיך הלאה. תשארי לנו בדיוק כמו שאת ותהי שלווה, כי את פשוט אישה מדהימה. כבוד לנו להיות המשפחה האחרונה שלך בכפר. אנחנו אוהבים אותך מאוד, משפחת נשר, קשת וזוהר. רחל רחל, לפי שירו של יחיאל מוהר, הייתה ילדה אי שם בכפר, ביתה טבל בשדות דגן, קלת כנף הייתה, פרפר, לבין הגורן והגן, ולה ביום הרוח שר, הלילה התנגן. רחל רחל עורך יהל, בצמותייך הזהב נושק זהב. רחל רחל יעינך אפל, ובעינייך העיניו נושק עיניו. רחל רחל. וכזאת היא רחל שלנו, שהגיעה לקנות לפני כ-15 שנים, תמימה משהו כנערה, מחוברת לטבע ולנוף, ובעיקר לחניכים שהיו אהבתה הגדולה. אם נבקש לייחד את האור שברחל, הרי שוודאי נמצא אותו בליבה הרחב, ובהיותה ממש כרחל אימנו, אימא לחניכים, כזאת שמשקיעה בפרטים הקטנים, מקפידה על יחס אישי, מאירה אותה מדי בוקר ברוך וביתה, כלומר הבניין שלה, תמיד מטופח, נקי ופורח. אם נבקש לייחד את האור שברחל, נמצא אותו גם בדרכה המיוחדת, להרחיב דעתם של חניכים ולחשוף אותם לתעסוקות מגוונות ויצירתיות. אתם לא יודעים, אבל בקנות יש לנו בוגרים
שלמדו לסרוג, בנים סורגים, רחל לימדה אותם. סדנאות אפייה, אין דבר כזה להיכנס בערב לבית של רחל ואין ריח של אפייה, משהו שם נאפה תמיד. ארוחות לילה, חוגי קרמיקה ואומנות שדרכם לימדה את החניכים את אבני היסוד לחיים. קודם כל, היה אדם. ואיך אפשר לשכוח רגעים של צחוק ונחת, שכמובן העירו הרבה רגעים של שגרה בחיי הפנימייה. למשל, כאשר רחל סורגת במהלך הישיבות ואפילו מתנמנמת קצת, או כאשר הפגינה יכולת תנומה בכל מצב, בטיולים, במים, קוצים ואבנים לא יכלו לה. והכל במין שלווה כזו. רחל חוותה שינויים רבים בחייה מאז הגיעה לקנות, וביניהם העובדה שמסבתא לנכדה אחת הפכה לסבתא גאה ל9 נכדים, והעשירי בדרך שיהיה בשעה טובה. אבל, איך אומרים, חמסה, אסור לספור. אנחנו מאמינים שסבתא רחל עם מלאת אור, עם נתינה אינסופית, הקשבה אמיתית ואהבה ממש כמו שהייתה לחניכים כאן בקנות והרבה יותר. ומה נאחל לך רחל ברגעים של פרידה? שאת האור שהשפעת על כולנו תמשיכי ותקחי איתך הלאה לדרכך החדשה. שתחרזי את שעות הפנאי שלך לשרשרת מלאה בהנאות כמו טיולים, תיאטרון ובעיקר רגעי נחת מהמשפחה המתרחבת. מקווים שתזכרי שבקנות תמיד שמורה לך כאן פינה חמה המחכה לאצבע הירוקה שלך ולחברות שתימשך עוד שנים רבות באהבה רבה מאוד מכולנו. בחורף הגשם דפק על הגב, אמרה כי לבן וצבעה יהוד, ליד אז הגיש לה בלב היחד צרור נרקיסים ריחני ורטוב, צחקה נערי החביב, עוד נשוב ונדבר באוויר, דבר אליי בפרחים אהובים, דבר אליי בפרחים, דבר אליי בפרחים אהובים, דבר אליי בפרחים. אביב בא ביקשה אביבית להיות, הוריקו שדות במרחב ובניר, הביא לה זרים צהובי חרציות, אך היא כבר ציפתה ליום קיץ בהיר, את פרחי התבל לאסוף, נתראה את אביב יחלוף, דבר אליי בפרחים אהובים, דבר אליי בפרחים, דבר אליי בפרחים אהובים, דבר אליי בפרחים. יום קיץ לוהט והוא בביתו, יבש כל שדה, פרח בר לא שרד, לפתע בפתח עמדה לקראתו, ביקשה זר פרחים, לו רק פרח אחד, איך ייתן והכל כבר יבש, אבל היא עוד חזרה
נשמע אתכם. דבר דבר אליי בפרחים, דבר אליי בפרחים אהובים, דבר אליי בפרחים. להדלקת הלפיד השלישי נזמין את ציפי, ענת ונטלי. ערב טוב. חבר'ה, מה אפשר להגיד שעוד לא נאמר על אורו של היהלום אצלנו בכפר? על מקום שהופך לביתם של ילדים, אשר יד ביד אנו איתם צועדים. מה נספר על שגרה עמוסה באין סוף מטלות שצריך למלא בלי שום הקלות, על חייו של מדריך ומשימותיה של עובדת העושים מכל הלב בדרך מיוחדת. כן, הבנתם נכון. את הלפיד השלישי נרצה להקדיש באופן אישי לכל העושים במלאכה האין הסופית והחשובה של הנעת הפנימייה וטיפול בחניכים באהבה. יש הרבה אור בעבודה שלנו, ולא רק בגלל כיבוי האורות המאוחר. יש הרבה אור, כי ככה זה בפנימייה. חושבים הרבה יותר רחוק מסתם מחר. התפקיד שלנו הוא להאיר את הדרכים, לכוון לבחירות טובות, להדגיש את הערכים, ולהצמיח את החניכים לא רק באמירות והעטפה, אלא בדוגמה אישית, בצ'פחה על הכתף או בלחישה חרישית. יש הרבה אור בעבודת הפנימייה, גם בגלל החיבור של אין סוף נתינה אל השותפים הרבים בצוות, מבית הספר, מהמשק ומהמנהלה, אשר ביחד מאפשרים להתחיל כל בוקר מההתחלה. לאורם של הנרות נבקש להמשיך ולזכור, כי את הדרך שלנו אנחנו מחויבים לבחור, וכדברי הפסוק, מדליקים נר מנר, זה דולק, וחברו אינו חסר. כמו שמתאים לחג האורים, נאחל כי נמשיך למצוא כאן לא רק מקום עבודה, אלא משפחה, בית וחברים. שירי האהבה שנועדו לערב זה נועדו לתת עטיפה של כבוד ואהבה לדברים הנאמרים מהמיקרופון הזה. כיוון שכתבתי את השירים האלה, נתבקשתי לספר, לתת הזדמנות לספר בעצם על הרגעים בהם נכתבו כמה מהשירים האלה. שמי אורי אסף, כל השירים האלה הם שירים שלי. והנה סיפור לדוגמה. הספסל בשדרה היה פנוי ואני התיישבתי עליו. דקות אחדות קודם לכן צלצלתי בפתח ביתה של הזמרת נחמה הנדל. אביה שהיה היסטוריון ידוע בארץ והיה אז כבן 80 פתח לפניי את הדלת. לפני שכמעט טרק אותה בפניי אמר לי כך, אמר לי ראה בחור צעיר, הייתי אז צעיר, אני סולח לכם ולביתי כמעט על הכל, על זה שאתם מצלצלים בדלת בשעות לא שעות, על זה שאתם מצלצלים בטלפון מתי שמתחשק לכם בלי להתחשב בשעות המנוחה שלי, על זה שאני צריך להיות המזכיר שלה, לכתוב פתקים על הפגישות שלה והיא שוכחת, היא תחזור בעוד שעה. אבל על דבר אחד אני לא אסלח לא לה ולא לכם אף פעם. תסביר לי, הוא אומר. למה זה יוצא שאתם תמיד דופקים בדלת דווקא כשאני נמצא על הסולם הגבוה מחפש ספרים במדפים העליונים? הוא היה היסטוריון. למה זה יוצא שאתם דווקא אז מצלצלים בדלת? אתה יודע מה זה לעלות ולרדת כל פעם בגילי? אתה בטח לא מבין, חכה לה בחוץ וטרק את הדלת. אז אני ישבתי וחיכיתי לה על ספסל בשדרות רוטשילד, בתל אביב, שם הם גרו.
ולא רחוק ממני, בחול של השדרה ישב ילד קטן כבן 2, והוא שיחק עם דלי של פח וכף של פח, והוא מילא את הדלי ושפך ומילא ושפך, כמו שילדים עושים. ופתאום הוא זרק אותו, כי שמעתי איזה קול, גם הוא שמע כנראה שהאימא שלו קראה לו, והוא רץ ונעלם, כמו שילדים עושים. ואני, שתמיד היה לי עט ופיסת נייר בכיס, ועד היום יש לי, הוצאתי את העט והתחלתי כותב. כשהיינו ילדים, שיחקנו בחולות על שפת המים הגדולים, איבדנו דלי של פח וכף של פח. ולא רחוק ממני, באותה שדרה, ישבה נערה צעירה מטולטלת, והזכירה לי מישהי אחרת, שהלכתי איתה בחולות על שפת הים, וגם היא עבדה לי לעולמים. זה הוליך אותי במחשבות לפתחת רפיח, ששם באחת המלחמות איבדתי חבר חייל קרוב, וכתבתי גם עליו. והשיר נהיה פתאום כל כך עצוב, אז הוספתי בית אחרון על סופיותם של הדברים, ואז בדיוק נחמה הנדל, היא הייתה זמרת גדולה בשנות ה-60, חזרה ואני נתתי לה שיר אחר, ואילו את השיר הזה כשהיינו ילדים ניסיתי לאורך שנים לתת לזמרים, למלחינים, וכולם אמרו אי אפשר להלחין שיר כזה, זה שיר אולי לספר, לעיתון, אי אפשר להלחין דבר כזה או לשיר אותו. 5 שנים לאחר שהשיר נכתב אמרו לי המלחין משה וילנסקי מחפש אותך. צלצלתי אליו, אמר לי השיר שלך הגיע לידיי, הלחנתי אותו, יש לי חוזה הקלטות כבר לשיר הזה עם 8 זמרים בארץ ידועים, ביניהם יהורם גאון, שושנה דמארי, יפה ירקוני, עליזה זיקרי, אריק סיני, הוא אמר עוד כמה זמרים וכולם ישירו, כולם אחר כך באמת הקליטו את השיר. אבל אנחנו מבקשים ממך, הם כולם מבקשים רק דבר אחד, שאתה תשנה את הבית האחרון כי הוא כבד מדי, עצוב מדי. בוא אליי, נראה מה אפשר לעשות. באתי אליו בשעת צהריים, היה לו סלון ענק בסדרות פנקס בתל אביב, בקומת הקרקע. באמצע הסלון עמד פסנתר כנף פתוח, הסלון היה כמעט ריק. היה מעמד פסנתר כנף פתוח, הוא ביקש ממני לשבת לידו, הוא פרט את המנגינה, מנגינה שמיד שבתה את ליבי. ופתאום הוא עוצר את הנגינה ואומר לי, תראה, עכשיו 2 הוא מראה לי לשון. אני על פי פקודת הרופאים, לא חשוב מה שאני עושה, אני ב2 חייב ללכת לישון 2 שעתיים, באמת שתסלח לי. שב פה בבקשה על יד הפסנתר, תכתוב את הבית האחרון מחדש, כשתסיים אותו, תשאיר אותו כאן על הפסנתר, וכשתצא, הראה לי על הדלת, תטרוק אותה בשקט שלא תעיר אותי. אז ככה